ויולין יצאה מן הכפר, וכשסובבה את ראשה, היא עדיין יכלה לשמוע את המפלצות והפחדנים מנגנים יחד. היא כל כך שמחה שהיא בכלל לא שמה לב לאן היא הולכת. ופתאום היא שמעה קול. היי! ילדה! היזהרי! מה את עושה באמצע הדרך? ויולין קפצה בבהלה וראתה כרכרה עם סוס דוהר בדרך. לאן אתה כל כך ממהר? אני חייב להגיע לכפר הנגנים ולהביא להם את כלי הנגינה שלהם. חגיגות האביב בעוד יומיים. חגיגות האביב? ויולין החלה לרוץ אחרי הכרכרה ונכנסה לכפר הנגנים. לרחבת הכפר נכנס איש גבוה. תודה, שונה. הוא היה לבוש בחליפה, פפיון ושרביט מנצחים בידו. שלום ילדה, הגעת לכפר הנגנים ואני המנצח של התזמורת. אנחנו משמחים בנגינה את כל הממלכה, בנגינת הקיץ, נגינת החורף, נגינת הסתיו, וכמובן בנגינת האביב. נגינת האביב? לא יהיו נגינות באביב, כי לא תהיה חגיגת האביב. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת לא יהיו חגיגות האביב? תודה אני. מה זאת אומרת לא יהיו חגיגות האביב? אבל אנחנו עושים כבר חזרות חודשים, ואנחנו מתאמנים בכל יום, בוודאי שיהיו חגיגות האביב. אבל המלך להפגין ירדם, ואם הוא לא יתעורר בעוד יומיים, לא יהיו חגיגות האביב. אבוי, לא יהיו חגיגות האביב, מה נעשה? אני אוספת מנגינות, מנגינות, ומנגינה של אהבה יש לך? בואי וננגן לך מנגינה של ולס. ולס הוא ריקוד, ואנחנו מנגנים אותו באהבה.